נושא למיינקראפט. קודם, בשביל מוד, אתם רושמים מיינקראפט. רגע. מיינקראפט, מוד. יש לזה כל מיני, אבל אני מציע את זה, של המודים. אתם בוחרים את המוד. למשל העמוד הזה, וגם עכשיו יורדים עוד אם ירדתם מספיק, אז יהיה לכם כאן לינק להורדה, אתם לוחצים עליו, נכנס לכם כאן לאתר. לפעמים זה נכנס, לפעמים זה לא. זה בכלל מאוד שאני יכול להוריד. רגע, אני אתרגם כדי שנוכל לדעת יותר טוב. הנה, הורדה. בלוק לקי. בוחרים איזו גרסה. אני מציע לגרסה הזאתי של 1.10.2. מתחיל להוריד. רגע, לוחצים. רגע, ויורד. רגע. אוקיי. ככה מורידים את המוד, ככה מורידים מודים. ומי שרוצה, יש הרבה מאוד אתרים, אבל אני מציע לאתר הזה. לפי דעתי הוא הכי טוב. אני עושה את זה עכשיו. אוקיי, ככה מורידים מוד. זה האתר לפי דעתי הכי טוב מכולם. ובשביל להוריד ערכות נושא, אתם פשוט נכנסים לאותו אחד, לאותו אתר, רק לכאן. כאן, אתם רואים? אתם לוחצים, ובוחרים פשוט ערכת נושא. אם אתם רוצים שאני אראה לכם איך לעשות, איך לחבר את הערכות נושא, אז